טענת שר החינוך כי אין מקום להעניק פרסי ישראל בזמן מלחמה היא המצאה שנועדה להסתיר את האמת מהציבור. העניין חשוב לי מאוד, כי זו ארצי מולדתי שלמענה נלחמתי בכל הגזרות. ואדמתה ספוגה מדמה של ביתי האהובה, דניאל, ובן הזוג שלה, נועם. הם שונאים חרדים, הם שונאים ספרדים ומזרחים, הם שונאים ליכודניקים ביביסים, הם שונאים דתיים לאומיים, תמיד שנאו אותם, הם שונאים תפילה, הם שונאים את הרבנות, הם שונאים את הכשרות, הם שונאים אנשים שלא שונאים מכל הדברים האלו. Doesn't matter. They vote for Trump and then they get the Russiagate, which was all a lie. Mail-in votes in 2020 that are unreliable. People don't trust the election result. Biden עצמו משמש מגן אנושי לחמאס. אני כתבתי מאמר שבו אני חשפתי שרשת ריגול איראני שנמצא בתוך הממשל, אבל אנחנו כבר הגענו למצב עם האמריקנים שהם פועלים בגסות, ברגל גסה, להשתלט על צה"ל. בן גוריון היה ציוני. בן גוריון הורה על לרצוח את בגין בתלנה ולהצביע את התלנה. אתה צודק. יום שאנחנו רואים את העדים עולים לדוכן בבית המשפט המחוזי בירושלים, זה יותר ויותר ברור שתפרו לו את התיקים, שהוא חף מפשע, ושנעשתה כאן הפיכה במדינת ישראל. אהוד ברק, and I've spoken about him a lot on this podcast, mainly before the war, because of his prominent role in calling for a civil war in Israel and inciting one, and he funded a lot of this stuff. אהרון ברק הוא מנהיג הקאט. הוא מנהיג הקאט. הוא מנהיג הקאט. הוא זה שפה מסדר את כל העניינים. כי הוא מנהיג הקאט. בשביל להזיז לדני דיין, שהדבר הזה לא יתקל בחומות משפטיות, פשוט תפרו לו בן אדם תיק. יש מאוד קשות על התנהלות כספית. יש לי מכתבים של עובדים שטוענים שניתן התערבות פוליטית שקיבלתי. יש הרבה מאוד טענות כלפי דני דיין בהתנהלות. קראתי את המכתב, את מכתב ההדחה שכתב שר החינוך יואב קיש, והתפוצצתי מצחוק. אני רגיש, אני לא אדיש, אני האיש, יואב קיש, מקריש.